Good morning, pupils. I'm so happy to see you again. My name is Einav Kaplan. I'm an English teacher at Pina School in Gedera. And today our lesson is about the long O and the long U sounds. אנחנו נלמד היום על הצליל הארוך של אותיות הניקוד O and U. This is Leo. Leo is a lion. תאמרו איתי ביחד, lion? I can't hear you. תגידו זאת שוב, lion? Good job. So Leo is my friend and he will help me today. And we can start the lesson. What will we do today? מה אנחנו נעשה היום? נתחיל ב-warm-up. Warm-up זה חימום. Because teacher, your teacher, loves to exercise. אני מאוד אוהבת לעשות תרגול וחימום, אז אנחנו נתחיל את השיעור שלנו. לאחר מכן, we will learn about the long O and the long U sounds. אנחנו נלמד שני חוקי קריאה חדשים שמאוד מאוד מאוד ישפרו את רמת הקריאה שלכם. And the most important thing, הדבר הכי חשוב, we'll have lots of fun. Right, Leo? Right, kids? So let's start the lesson. Can you say, לומר, read, לקרוא, and write, לכתוב, the long O and the long U sound? What do you need to prepare for the lesson? You need a notebook, a pencil, and an eraser. So I will give you 1 minute to go ahead and come back with those items. Are you ready? 1, 2, 3, go! Welcome back, pupils. Before we begin the lesson, before we'll begin, I would like to do some exercise with you. אני רוצה שנעשה קצת חימום. So please stand up. Leo, are you ready? Yes, I am. So stand up and let's watch the video together. Are you ready? 1, 2, 3. Hi, everyone. Today we'll do a challenge, but before I will explain the challenge, I want to show you a new opposite. So weak and strong. Strong, חזק. Weak, חלש. Let's do it together. Strong, weak, strong, weak. Strong, weak, strong, weak. Good job, Ariella. So in order to do the exercises of today, you need 4 toilet papers. I will show you the different exercises. Each exercise you need to do 10 times. So you can stop the video in between and we can do it together. Are you ready? Let's go. Welcome back. I'm sure that now you are very ready and you have high and good energy for the lesson. Because I have good energy, זה אנרגיה טובה. אני בטוחה שכולנו מוכנים. And I would like to start with a game, okay? Leo, favorite game is Simon Says. Simon Says זה המלך אמר. אנחנו הולכים לשחק את זה באנגלית. אז אם אני אומרת לכם פעולה ולפני זה אני אומרת Simon Says, you should do it. אתם עושים אותה. אבל אם אני לא אומרת לפני Simon Says, אתם לא עושים אותה. Are you ready to start? Let's do it. Simon says, hands up. Simon says, hands down. Simon says, up and down.
Let's do it again. Simon says open. Simon says close. Simon says open. Simon says close. Open. Let's do it one more time. Simon says touch your nose. Simon says touch your eyes. Simon says touch your nose and eyes. Okay. So let's start the lesson, and I would like to go over what we already know. בואו נתחיל בדברים שאתם כבר יודעים, ואנחנו נתחיל ב-letter U. The letter U makes the sound A. היא עושה את הציל A, כמו שאנחנו רואים בתמונה. ליאו, what can you see in the picture? What? Up. Up זה למעלה. ואנחנו רואים את המילה למטה עם ה-letter U, ואנחנו צריכים לעשות את הציל שלה שזה A. מאוד מאוד מהיר. לכן נקרא את המילה שם קאט, קאט. בואו נתחיל בקצת דוגמאות. מה שאני רוצה שתתרכזו בו זה באות U שמסומנת לכם באדום, ואנחנו נעשה את הציל של ה-A. אז המילה הראשונה שלנו זה סאן, סאן. המילה הבאה, the next word is בוג, a bug. We can see many bugs here. The next word is rug. R-U-A-G. A rug. That's a fuzzy rug. The next word is bus. A bus. We can see a bus. The next word, it's a sentence. עכשיו אנחנו נקרא איזשהו סיפור קצר. The first sentence, המשפט הראשון. The bug is in the bus. The second sentence, המשפט השני, the bug is on the rug. והמשפט האחרון, the bug is under the sun. אז עד כאן אני בטוחה שאתם כבר יודעים היטב, אבל אני רוצה להתחיל להזכיר לכם סיפור על אותיות הניקוד. שבסוף הסיפור אני אלמד אתכם חוק קריאה מאוד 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 חשוב. אז בואו נתחיל. אותיות הניקוד, כפי שאתם רואים בתמונה, הן חברות מאוד מאוד טובות. והן תמיד רוצות לאחוז ידיים. אז תדמיינו שאני וליאו, ליאו דה ליון, we are best friends. אנחנו החברים הכי טובים. ואנחנו אוחזים ידיים כל פעם שאנחנו יכולים. אז מן הסתם, כאשר אותיות הניקוד, כן, גם ליאו וגם אני אותיות ניקוד, וכמו שאתם רואים בתמונה, ברגע שהן צמודות זו לזו, הן בהחלט מחזיקות ידיים. עכשיו, שהן מחזיקות ידיים, קורה משהו מאוד מאוד מיוחד, שאני אגלה לכם עוד מעט. אבל תזכרו, אנחנו צמודות במילה, אותיות הניקוד צמודות זו לזו, אנחנו מחזיקות ידיים וקורה משהו מיוחד. אבל לפעמים, כמו שאתם רואים כאן, מגיעה לה אות רגילה ונכנסת בין אותיות הניקוד במילה. אז תדמינו שאני וליאו, אותיות ניקוד, ונכנסת כאן בינינו אות עכשיו במילה. אבל בגלל שאנחנו כאלה חברות טובות, וכמו שאתם רואים פה בתמונה, אותיות הניקוד הן כאלו חברות טובות, אף על פי שנכנסה בינינו אות רגילה, אנחנו עדיין אוחזים ידיים. ותזכרו, שאוחזים ידיים קורה משהו מאוד מאוד מיוחד, ספיישל. שעוד מעט נגלה. ולפעמים באות שתי אותיות רגילות ונכנסות בין אותיות הניקוד, אז תדמיינו שאני וליאו אותיות ניקוד, ובאות פה שתי אותיות רגילות ונכנסות בינינו. כאן, כבר שיש שתי אותיות, אנחנו כבר לא מצליחות לאחוז ידיים אותיות הניקוד, נכון? אני וליאו לא מצליחים להגיע זו לזו. אז אני חוזרת. אם יש שתי אותיות רגילות בין אותיות הניקוד, הן לא מצליחות לאחוז ידיים. אבל אם יש רק אות אחת, או כמובן שהן צמודות, אותיות הניקוד מחזיקות ידיים, ואז קורה משהו מאוד מאוד מיוחד, special. אז בואו נראה, what is the special thing that will happen now? ברגע שמצליחות לאחוז ידיים, אני אומרת את שם האות הראשונה, אות הניקוד הראשונה במילה, ואני מתעלמת לגמרי מהאות שבאה אחריה. כדי שיהיה לכם נוח, בדוגמאות הבאות, לכל אורך הסיפור, כל אותיות הניקוד יהיו באדום, כי אליהם אני אתייחס כרגע. אז שימו לב, במילה הבאה יש שתי אותיות ניקוד. אמרנו שאני מתייחסת אך ורק לאות הראשונה, האות U. ואני אומר את השם שלה, אני לא אעשה את הצליל שלה, אני אומר את השם של האות U. ואני אתעלם לגמרי מהאות השנייה שאנחנו רואים במילה. לכן אני אקרא את המילה הזאת, K, U, B,
קיוב. בואו ניקח דוגמה נוספת. יש לי פה שתי אותיות ניקוד שמחזיקות ידיים, נכון? הן צמודות זו לזו. אז אני אומר את השם של האות הראשונה. אנחנו כבר יודעים שזאת האות יו, ולכן נקרא את המילה הזאת דו-יו, ג'יו. דוגמה הבאה גם, יש לי שתי אותיות ניקוד, מחזיקות ידיים, נכון? הן עדיין מצליחות לאחוז יד זו בזו, אז אני אומר את השם של האות. אנחנו יודעים שזאת האות יו, ולכן נקרא זאת קו-יוט, קיוט. ודוגמה אחרונה, שוב, אני צריכה לומר את השם של האות יו, שהיא אות הניקוד הראשונה, ומתעלמת לגמרי מהאות שמחזיקה לה את היד. לכן אני אקרא את זה מ-יוט, מיוט. מעולה. אז סיימנו עם האות יו, אני רגע רוצה לשים אותה בצד, ויש לנו פה אות ניקוד נוספת. Do you know what letter is it? ליאו, do you know? Absolutely right. Good job, Leo. This is the letter O. And the letter O makes the sound O, like you can see in the picture. What is it at the picture? What can you see at this picture, Leo? Right, that's an orange. It's an orange-orange. מה זה orange-orange? זה תפוז כתום. תאמרו איתי רגע, orange-orange? I can't hear you. Speak louder. Orange-orange? Good job. אז O עושה את הצליל O. בואו ניקח כמה דוגמאות שאנחנו עושות את הצליל הקצר O, שכולכם מכירים נהדר משיעורי אנגלית. דוגמה ראשונה, do או go, a dog. This is a dog. Actually, it's a white dog. The next one is fox, a fox. That's a fox. The next one, the next word is le או go, log. This is a log. שוב, יש לנו דוגמה נוספת. S-O-X, socks. Many happy socks. אז אתם זוכרים את הסיפור שלנו עם האותיות ניקוד שמחזיקות ידיים? מעולה. אז אמרנו שברגע שהן מחזיקות ידיים, אנחנו אומרים את השם של האות הראשונה. אז עכשיו אני רוצה שנסתכל על מספר דוגמאות עם אותיות שמחזיקות ידיים, ואני מזכירה לכם שאותיות הניקוד יהיו בצבע אדום, כך שיהיה לכם נוח לזהות. אז הדוגמה הראשונה זו הדוגמה הזו. האות הראשונה שאני רואה זאת האות O. אז אני צריכה לקרוא את המילה, להתעלם לגמרי מהאות השנייה כרגע, ולקרוא את המילה עם האות O, לומר O. אז נקרא את זה קו-או-ן-קון. דוגמה נוספת, יש לי פה שוב שתי אותיות ניקוד באדום שמחזיקות ידיים. לכן אני אומר את השם של האות הראשונה, O, ואני אתעלם לגמרי מהאות השנייה. אז איך נקרא את המילה הזאת? תחשבו רגע. ליאו, do you want to tell me? Good job, ליאו. This is a goat. G-O-T, goat. דוגמה נוספת, אני רוצה שתנסו שנייה לקרוא את זה עם האות O. ליאו, what is that? Good job, Leo. It's a coat. Coat, coat. ודוגמה אחרונה, אותו דבר בדיוק, אני צריכה לומר את שם האות O, ולכן אני אקרא את זה soap, soap. Good job, pupils. עבודה מדהימה. איזה הבדל בין הקריאה שלכם לקודם לקריאה הזו? אנחנו יכולים להמשיך. אוקיי. עכשיו, אני נותנת לכם 15 minutes. יש לכם 15 minutes, 15 דקות, להעתיק את הטבלה על המחברת. קודם כל, אתם רואים שלטבלה הזאת יש 4 עמודות. עמודה הראשונה, זאת האות O הרגילה, השוט, הצליל הקצר של האות O, כמו שלמדתם כבר לפני השיעור שלי. ליד זה יש לנו את ה-long O, את הצליל הארוך של האות O, מה שאומר שיש לי שם את החוק של מחזיקות הידיים. החוק עובד. לכן אני במילים הללו יאמר את האות, את השם של האות O, אוקיי? בעמודה השלישית של הטבלה יש לי את הצליל הקצר של האות U, במילים מאוד מאוד קצרות. לעומת זאת, בעמודה הרביעית של הטבלה יש לי את הצליל הארוך של האות U, ששם בעצם יש לי את החוק של המחזיקות ידיים שהוא עובד. מתחת לטבלה אתם רואים מחסן מילים. יש לי שם מספר מילים שאני צריכה לארגן אותם בתוך הטבלה. אתם לא צריכים להעתיק את אוצר המילים. אתם צריכים להעתיק את הטבלה בצורה מסודרת, ולאחר מכן לסדר את המילים ישר בתוך הטבלה.
אוקיי? יהיה לכם 15 דקות. You will have 15 minutes to do it in your notebook. אוקיי? So please open your notebook and we'll start it in a few minutes. Leo, are you ready? Yes, I am. So let's go. 1, 2, 3, go. Thank you.
היי פיופלס, אני מקווה שאתם מסתדרים עם הטבלה. אם יש מילה שאתם לא בטוחים לגביה, תשאירו אותה לסוף, ואנחנו נבדוק ביחד בעוד 5 דקות. So I will see you in 5 minutes. Thank you.
Welcome back. Let's check your answers. בואו נבדוק את התשובות שלכם. אז בעמודה הראשונה של האו הקצרה, שהכרתם את זה כבר לפני השיעור שלי, יש לנו שלוש מילים. נוט, נוט, לוג, לוג, and box. אוקיי? בעמודה השנייה, שם יש לנו כבר את המחזיקות ידיים, את הצליל הארוך של האות O, כי האותיות מחזיקות ידיים זו לזו. יש לנו את שלושת המילים soap, soap, noot, noot, and coat, coat. בעמודה השלישית, זה הצליל הקצר של האות U, שעושה כמו במילה sun, run, and bug. בעמודה האחרונה יש לנו את הציל הארוך של האות U, שהיא כבר מחזיקה יד למישהי נוספת, ואני צריכה לומר את שם האות U. לכן המילה הראשונה היא קיוב, קיוב, המילה השנייה היא קיוט, והמילה השלישית היא דיו, דיו. אז כל הכבוד לכם, כי זו בהחלט הייתה עבודה מאתגרת, and I'm proud of you, and Leo as well, right? Yes, very much. He's proud of you. מאוד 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 גאה בכם. So let's see what you can do now. You can say, אתם יכולים לומר, you can read, אתם יכולים לקרוא, and you can write, אתם יכולים לכתוב, the long sound, את הצליל הארוך של ה-O ושל ה-U. Bonus activity. זוהי עבודת רשות שמי שרוצה יכול לעשות, אני בטוחה שמאוד מאוד תהנו ממנה. אתם צריכים להכין לוח סולמות ונחשים, צבעוני, כמו שאנחנו רואים בתמונה, פשוט לקחת דף מחשב ולעשות זאת. לאחר מכן, לכתוב את המספרים, מ-1 עד 50, ובכל מספר זוגי, לכתוב מילה שלמדנו היום בשיעור, אוקיי? כמובן נחזור על המילים לאורך הבורות שלכם, הלוח משחק, ואז אתם משחקים אותו עם בן זוג, כמובן תוך שמירה על מרחק בזמן זה, וכל פעם שיוצא לי איזושהי מילה לקרוא, אני צריכה לקרוא. אם אני קוראת את המילה נכון, אני יכולה להישאר על המספר שלי, ואם אני לא קוראת נכון, אני חוזרת אחורה לתחילת התואר שלי. אוקיי? אז זה אני מאוד מאוד אשמח שתכינו ותראו למורה שלכם. אני בטוחה שאת she will be very very happy. אז זה הכל להיום. Thank you very much for watching. And let's say thank you, Leo. Are you ready? Thank you. We hope to see you again. Bye-bye.